זו כבר! מצלם. קודם כל תראה את האנשים. אתה לוקח זמן? יוסי, מה יש לי פה זמן, תראה כן. את יניב שאוכל שם. אני לא יודע מה הוא אוכל. זה דומה... תראו אותי, כן, הנה אני ועכשיו אתה. רגע, שנייה. הסבר. 30 שניות. תפוח, אפרסק. עם הגרעין. לא, זה עם הגרעין. אבל אם אתם תצחקו, באמת, אני לא... נו. מוכן? לא, באמת, יוסי, חבל לך על הזמן, אחי. חבל לך על הזמן. אתה רוצה לעשות את זה או לא? אני רוצה, אבל יאללה, לא אותך. ניתן לו התראה. רגע, שנייה. זה מצלם, הוא כבר יש לו פה, אני רואה זמן. כן, מה אתה עושה בדיוק? אתה יודע מה? סבבה, יש לי 15 שניות מעכשיו. יש לי סטופר פה. רגע. לא עכשיו. 10, 9, 8, רגע, אני מתרגש. 5, 4, 3, 2, 1, סע. זה מה? הלו, נפל לך. לא, ישאר. כמה אמרנו? שניות? 20 שניות אמרנו. איפה, זה לא... 28, 29, 30. תאכל, מה? איך הוא נוזל כולו? מה אתה לכם את האצבעות? הנה, אמרנו בלי הגרעין. בוא'נה, אתה מעלה גירה אתה. לא, תגמור שאני אעצור. שעה. דקה עבר. לא אחת, יש לך בפה, מה אחת? תגמור. דקה. תגמור בפה, מה אחת? ואז זה תעשה, תחזור עוד פעם. אמרתי שהוא בחור טוב. הכל מתועד. זהו, חייתי כבר. דקה ו15 אבל, מה? תעצור.